עושות סדר, פאנל חודשי חדש של הטלוויזיה החברתית, שעוסק בנשים, מיליטריזם ושלום. ברוכות וברוכים הבאים. איתנו היום באולפן אסתר אילם מחלוצות הפמיניזם בישראל. ברוכה הבאה, אסתר. שירי לוינס, מנשים עושות שלום, אבל בעיקר פעילה פמיניסטית, מתעסקת בנושאים שתקשורת לא אלימה, נכון, מלכה קבוצות, מגשרת... תסבירי לנו את כל זה בהמשך. ושולה קשת, מנכלית עמותת אחותי. ברוכות הבאות, תודה שאתן איתנו. מה שנעשה היום, אולי בגלל הבחירות המתקרבות, אולי בגלל יום האישה ממשמש ובא, נעסוק קצת בשאלות של באמת המאבק לחיים נורמליים פה במדינת ישראל. מאבק לחיים נורמליים במדינת ישראל, אי אפשר לנתק אותו מהשאלה של שלום, הסדר, מלחמה, מציאות חיים מאוד אלימה שבה חיות כולנו. אז לא נדבר על יוקר המחיה ולא על המחסור בדירות, למרות שאלה נושאים מאוד חשובים. מה שנעסוק בו היום זה תפקידן של נשים בקידום סדר מדיני אחר, בקידום שלום בחברה הישראלית. ואולי כדי להתחיל נצפה בקטעים מתוך אירוע של ארגון לוחמים לשלום, זה נקרא לומדות שלום, ארגון שמורכב מלוחמים ולוחמות, שארגנו ארגון שיח למידה משותף של נשים שפעילות בארגוני שלום שונים, מתוך מטרה לשאול כמה שאלות לגבי תפקידן של נשים בהבאת הסדר מדיני חדש, האם יש להן השפעה או לא, האם כל ארגון שחברות בו נשים הוא בהכרח ארגון פמיניסטי, האם בכלל פמיניזם ומאבק לשלום קשורים אחד השני, ועוד נצפה בקטעים ואחר כך נשוחח עליהם. בבקשה. אז התנועה של נשים עושות שלום הולכת על המחנה המשותף הכי רחב שיכול להיות, ומנסה להגיע לאוכלוסיות שלא הגיעו אף פעם. בכלל התובנות האלה שיש עם מי לדבר, שאפשר בכלל למחות על איזשהו משטר או ממשלה קיימת, אפשר לנסות לחשוב אחרת, אפשר לגשר על פערים. והיה לנו שני דברים חשובים בעצם. אחד, הסכם מדיני, והדבר השני זה לשלב נשים במסע ומתן לשלום, שזה לפי החלטה 1325 של האום, שזה החלטה שמראה באופן חד משמעי שב-20 שנה האחרונות כל הסכסוכים האלימים שהיו בעולם, מאירלנד עד תאילנד ועד ליבריה, נפטרו כי נשים היו משולבות בכל הרמות ובכל הוועדות ובכל הזה בהארדקור של יישוב סכסוכים. עכשיו, קואליציית נשים לשלום היא פועלת כנגד הכיבוש, מאבק בלתי אלים. זה לא רק לעשות שלום, זה לעשות שלום, אבל להגיע לשלום, אבל לסיים את הכיבוש. אנחנו מדברים על הכיבוש, על 48, על זכות השיבה, על סיום הכיבוש, על... לא רק על מה המצב שלנו. אני לא יכולה להגדיר את עצמי, אני ערבייה ואני ישראלית וזה, לא, אני פלסטינית. אז עכשיו אני מבינה שאנחנו משהו אחר לגמרי, ונורא חשוב לי להגיד את זה. כל העניין שלנו, כשקמנו, זה לשבור את הדיכוטומיה המפגרת הזאת של ימין ושמאל בארץ, שזה דיכוטומיה שטחית, רדודה, של תעמולת בחירות. דבר שני, לא להזדהות, אנחנו נזהרות, כמו מאש בשדה קוצים, להזדהות עם השמאל. יש לנו עשרות ויכוחים, כל דבר שמסמן שמאל, נראה שמאל, מריח שמאל, שר שמאל, אנחנו לא מתחברות אליו. אנחנו לא מזכירות אפילו את המילה כיבוש. האמת שמה שלי הכי משמעותי זה העניין של הקרבה או של הקשר הבין אישי ותחושת הקהילה. בחוויה שלי, מעבר לכמה הפגנות שאני אלך וכמה תקסים שאני ארגן וכמה מסיקים שאני אעשה, מה שאותי מניע זה שאני יודעת שיש לי פרטנר והוא צריך לשמוע אותי בטלפון. שכשאתה עובד באיזושהי קהילה שהיא דו-לאומית ואתה מכיר את האנשים שאיתם אתה עובד, אז יש פה נוצרת איזושהי מחויבות וקרבה שלי, היא הדלק להמשיך, כי אחרת באמת יש גבול לכמה שאפשר. אני רואה שהיום נשים שהן יוצאות ומדברות, משתלבות, והנה, בתנועה כזאת ובתנועה כזאת ובתנועה, ותמצאי עוד יותר, כן? אז זה שינוי טוב, אנחנו רואים, אבל הדיכוי הוא עדיין נמצא. זה תמיד ימצאו את דרכים שיחלישו אותך, ישימו לה, יפגעו בך וכל הזה. תייחס לזה גם שהמשפחה שלי להפך, היא תומכת בי. בסופו של דבר מי שמחזיק את המפתח לשיח, לאתוס, כן? זה הגברים, כאילו, לא גברים כגברים באופן פרסונלי, אלא גבריות, מחזיקה את המפתחות. ואנחנו צריכות להבין איך אנחנו מתמודדות, ואני חושבת שבאמת יש משהו, יש את הכוח הזה של האחרות.
שזה באמת להביא משהו אחר, זה להביא אלטרנטיבה, ולהביא שיח אחר, וזה בעצם משהו אולי פמיניזם מנסה לעשות. אם אני מסתכלת רחוק, הייתי רוצה לראות ארגונים שיש בהם נשים וגברים, שיש להם אלמנטים פמיניסטיים, אבל שלא צריכים את ההפרדה בשביל להגיע לשיח אחר. לפעמים אני מרגישה שיש כן שינוי שאולי הוא הרבה יותר איטי, ביכולת לעבוד יחד עם גברים ולשנות את השיח מבפנים. ולפעמים זה באמת מצריך איזושהי אמירה, אוקיי, בוא נעבוד בנפרד. זה בטח לפעמים מייצר משהו אחד, אבל אישית אני מרגישה שלא הייתי רוצה לוותר על אף מרכיב, בוא נגיד ככה. טוב, מתוך הדיון המרתק שראינו קטעים ממנו עכשיו, עולות כמה שאלות מאוד מהותיות. קודם כל לגבי השוני בין הארגונים ובין ההגדרה אולי מהו פמיניזם ומהי, מה ההגדרה של השתתפות של נשים, מה התפקיד שלהם ולאן אנחנו רוצות להגיע באופן כללי. ואולי השאלה הראשונה שצריך לשאול, זה דווקא אותך שירי, האם נשים עושות שלום, זה בכלל ארגון פמיניסטי? התשובה על השאלה הזאת היא לא תשובה שאני יכולה לתת לך, היא תשובה שצריך לשאול 9,000 נשים שחברות בנשים עושות שלום, האם הן רואות בזה ארגון פמיניסטי. אם את שואלת אותי בתור מישהי שמגדירה את עצמה כפמיניסטית, אני יכולה להגיד לך שהעשייה של נשים עושות שלום היא עשייה מאוד מאוד פמיניסטית. יש פה מעשה פמיניסטי. התנועה כתנועה מגדירה את עצמה כתנועה אזרחית שחוצת מגזרים, שפועלת לקידום ולכינון הסכם מדיני שמכובד ומוסכם על שני הצדדים. אז ההגדרה הפורמלית היא לא פמיניסטית, העשייה היא עשייה מאוד מאוד פמיניסטית לטעמי. שולה, את עומדת בראש ארגון נשים. אחותי הוא ארגון שיש לו גם מעבר לתודעה הפמיניסטית, היא תודעה פמיניסטית יותר רחבה, נאמר את זה כך. היא גם כוללת את התודעה המעמדית, גם את התודעה הזהותית. את מתחברת לאמירה הזו של שירי? לאיזה אמירה שלה? במובן של מדובר בעשייה פמיניסטית, שעצם העובדה שמדובר בעשייה של נשים. לא בהכרח, זאת אומרת, תלוי על איזה פמיניזם אנחנו מדברות ואיך אנחנו מגדירות פמיניזם, כיוון ש... לאורך כל ההיסטוריה של הפמיניזם בכלל והפמיניזם בישראל, אנחנו יכולות לראות כאשר נשים מההגמוניה, קרי, נשים יהודיות לבנות, הן אלה ששולטות על סדר היום, והן אלה שקובעות מי ראויה לבוא ולדבר, ולמי ראויה שנבוא ונקשיב לה, אז מדובר בפמיניזם לבן, שכמובן אני לא רואה את עצמי כחלק ממנו, אני רואה את עצמי כחלק מתנועה פמיניסטית רחבה שבה נושאים, שבה יש ייצוג סימטרי, מגדרי, אתני ולאומי, וכמובן פמיניזם שבו לא רק לנשים מהאקדמיה יש את הפריבילגיה לכתוב, או שתהיין להם נראות ושיהיה להם קול שנשמע, אלא וקודם כל לאותן נשים שהן באמת השקופות ביותר בחברה בישראל ובחברה בכלל, כלומר נשים עניות, נשים מהפריפריה הגיאוגרפית התרבותית, נשים שהן כמובן רובות נשים של צבע, בין אם יהודיות ובין אם לא יהודיות, ולטעמים אנחנו מדברות על בריאה של עולם חדש, בלעדי הנשים האלה שהן למעשה הרוב בקרב הנשים והרוב בחברה בכלל, בלעדיהן ובלעדי באמת האינטרסים שלהן, שמדובר פה באמת באינטרסים לחברה בריאה, שוויונית, שוחרת שלום, הכל זה איך שאומרים, קלם פטטה. אבל הפעילות של נשים עושות שלום, אני רק רוצה להגיד שאני מסכימה עם... לא, ברור, כי הפעילות הזאת היא פעילות שפשוט מתייחסת לנושא מאוד מאוד ספציפי. זה לא ששוללות את ההוויה המגדרית או המעמדית, אלא פשוט אומרות, זה לא מה שאנחנו עוסקות בו כרגע. שנייה, רגע, אבל יכול להיות שלא שיש כאן איזשהם... קודם כל, אני מסכימה עם כל מה שאת אומרת, ואם את שואלת אותי מה תהיה ההצלחה של נשים עושות שלום, אז יש פה שני פרמטרים בלבד מבחינתי. אחד, הנחישות שלנו לעמוד מול הרבה מאוד גלים שיהיו של ביקורת וציניות וניסיונות לנטרל את העשייה שלנו, והשני הוא אך ורק אם אנחנו לא
נהיה תנועה הגמונית כמו שאת ציירת. אך ורק אם התנועה הזאת באמת, אותה נשים שהיום חברות בתנועה מהפריפריה, מאופקים, ממעלות, מסדרות, מאותה נשים ערביות, אותה נשים בציבור דוברות הרוסית שלוקחות חלק, רק אם אותן ציבורים יהיה להם משקל שווה בעשייה ובסי של התנועה, אנחנו נוכל להגיע למטרות שלנו. עכשיו, אסתר, את מגיעה לפעילויות, גם של אחותי, גם לפעילויות של נשים עושות שלום. אני מייסדות תנועות אחותי. בדיוק. את מחלוצות התנועה הפמיניסטית בישראל, אבל... בנשים עושות שלום. זאת אומרת, את מוצאת מקום לתמוך גם בפעילויות האלה, אבל בעצם את עדיין מגדירה את עצמך כפמיניסטית, או שאת כבר בשלב הבא? תראי, פמיניזם מבחינתי זאת מילת המפתח. אוקיי. אז, אבל השאלה, מה זה בשבילי פמיניזם? אני מרגישה שאני, תראי, אני התחלתי באופן מאוד רדיקלי, וכל הזמן הייתי רדיקלית מאוד. אלא מה? שאני לא רציתי להיות מחוץ למה שקורה, ורציתי להשפיע. ולכן אני עשיתי את כל הדרך, עם כל הקבוצות הפמיניסטיות שאת יכולה לעלות על הדעת, בין אם מההגמוניה ובין אם בתנועת אחותי, שאני שותפה לעיצוב התפיסה של אחותי כאישה לא אשכנזייה, כאישה ספרדיה. אבל אני כל הזמן למעשה חיה לפחות בשני עולמות, אם לא בשלושה ובארבעה. והייתי אומרת שמבחינתי אני כל הזמן... הפמיניזם שאני חושבת עליו, מבחינה זאת אני עשיתי מעגל שלם, אני נמצאת באותו מקום שבו התחלתי, בתחילת שנות ה-70. אז אני רוצה ברשותך רגע להראות, אסתר הביאה לנו היום נשים למען חברה מחודשת, זה ביטאון התנועה הפמיניסטית בישראל הראשון שיצא מיד אחרי מלחמת יום כיפור ב-1974, ואני רוצה לקריא רק את הפתיח של המאמר, ממש את המשפט הראשון מן המאמר שאת כתבת. בעיתות מלחמה מודגשת חלוקת האוכלוסייה למחנה הגברים ולמחנה הנשים, ותפקידיהם השונים מאופיינים ראשית כל כגבריים ונשיים. הבחנה זו מגדירה גם את סוג ההשתייכות של גברים ונשים למצב מלחמה, וגם משמשת כהבדל מהותי בתופעה זו. שבעצם, מ-1974 ועד היום, ונדמה לי שהמילים האלה יוכלו להיכתב ממש עכשיו כאן והיום. שולה, לא קרה כלום? לא, אני חושבת ש... תראי, בהרבה מובנים קרו הרבה דברים. זאת אומרת, היום השדה הפמיניסטי ובעצם העשייה הפמיניסטית, אנחנו בעצם עשינו מהפכה, כמובן שיש עוד הרבה הרבה מה לעשות. בשנות ה-70 הפמיניזם בישראל היה... פמיניזם אנגלוסקסי, פמיניזם אשכנזי, אקטיביסטיות מזרחיות למעשה באו וחוללו מהפכה עם הדרישה בתוך המרחב הפמיניסטי לייצוג סימטרי, פמיניזם אשכנזי, פמיניזם מזרחי, פמיניזם פלסטיני וכולי. אבל אני רוצה להגיד שבאמת בעשייה שלנו בתנועת אחותי, בעצם אנחנו הרחבנו את זה לפמיניזם רב אתני ורב לאומי. מה הכוונה? אנחנו למעשה רואות את השינוי בה באמת כאשר הקבוצות שהן תחת דיכוי ובראשה נשים מהקבוצות האתניות והלאומיות השונות בעצם פועלות כמובן לחוד, אבל גם ביחד, וכשכולנו אנחנו נבין שיש לנו פה אינטרס משותף, יש לנו גם דיכויים שבאיזשהו מקום אנחנו יכולות לראות את הדומה ביניהם, בין אם זה נשים ברור. מזרחיות או נשים פלסטיניות, ולכן אנחנו עושות הרבה מאוד פעילויות, בפעילויות שלנו נשים יוצאות אתיופיה, יושבות ונפגשות עם נשים פלסטיניות מהרשות הפלסטינית, כאשר הן גם שתיהן, זה שתי קבוצות שסובלות מגזענות, פועלות מול ההפתלה והעוני. וזה שולה, כן, וזה סליחה שאני מפריעה לך, אבל זה לוקח אותנו לשאלה, האם בעינייך, אסתר, אפשר בכלל להביא להסכם, איזשהו הסכם, לסיומו של הסכסוך, מבלי להתייחס לעוול שנוצר כתוצאה מן הכיבוש? זאת אומרת, האם הפעולה שאומרת, אנחנו פועלות למען הסכם, אבל לא רוצות להשתמש במילה כיבוש, היא פעולה שמקדמת?
שתואמת את הרוח הפמיניסטית של שוויון? את שואלת משהו שהוא בעצם ריאל פוליטיק. כן. ולגבי הריאל פוליטיק, זה ברור, זה ברור שצריך לקחת בחשבון את, את מרב ה... התנאים שקיימים, ואי אפשר לי, אי אפשר כמובן להתעלם מהכיבוש, זה ברור, כי עמדתי בנשים בשחור ממש בתחילת הדרך בסוף 88, ועמדנו שם במשך שנים, די לכיבוש. זה בעצם היה נשים יקרות, אנחנו לצערי, אנחנו ממש, כן, תרם מספיקות, משפט לסיום. בעניין הזה לא, אי אפשר לנתק, אי אפשר לדבר על הסכמים, בלי לגעת בפצעים, בלי לגעת בכיבוש, בלי לגעת בדיכוי ובגזנות כלפי מזרחים, מזרחיות, אתיופים, אתיופים, פלסטינים, פלסטיניות, בלי לגעת ולדבר על הדיכוי המגדרי, אחרת השלום יישאר סתם מילה ללא תוכן. שירי? אני חושבת שאולי המקום שבו אנחנו חלוקות הוא לא על הדברים ששולה אומרת על מה הדרך שנדרשת כדי להגיע לשלום. אני חושבת שההבדל בראייה היא ששולה וגם אסתר מייצגות ארגונים שפועלים הרבה מאוד שנים עם אידיאולוגיה סדורה, עם אג'נדה ברורה, עם באמת התגייסות מדהימה לשינוי המציאות. נשים עושות שלום היא תנועת אד הוק. היא תנועה חברתית לשינוי כרגע. מטרה מאוד ספציפית. בראייה מאוד פרגמטית. ולנקודת הזמן הזאת, אנחנו חושבות שזה משרת את המציאות של כולנו בצורה היותר יפה. רק מילה אחת לסיום, את הגדרת אותנו. אני רק רוצה לתקן אותך. אנחנו תנועה שפועלת הרבה זמן, אבל אנחנו כל הזמן מגדירות את חברות, אני נאלצת לעצור את הוויכוח הזה, ואולי, אולי זו רק ההזמנה בעצם לצופות ולצופים שלנו לבדוק מה עושים הארגונים השונים, מה אתן עושות בארגונים השונים, לקחת חלק, להתעניין, להשתתף בשיח הזה. ורגע לפני שאנחנו נסיים אולי במילים של, של אסתר מאותו מאמר מ-1974, יש להניח כי ביום בו זכויות אנוש לא תהיינה פריבילגיה של קבוצה המוגדרת באופן מקרי, ויתקיים שוויון שפירושו הזדמנויות שוות לכל, גם לא תהיה מלחמה. והחירות תבטיח את השלום. וכדי להבטיח את זה, אנחנו לא נעצור כאן בלי קריאה לפעולה, ונזמין את כל הצופות והצופים שלנו להגיע ביום שבת הקרוב, לקראת יום האישה הבינלאומי, להפגנת סולידריות של פלסטיניות וישראליות ליד חומת ההפרדה. ההפגנה תתחיל בשעה 11 בבוקר, בשבת השבעה במרץ, לקראת יום האישה הבינלאומי ליד מחסום קלנדיה. עוד פרטים בדף הפייסבוק, פלסטיניות וישראליות שוברות חומות. וזו הייתה התוכנית הראשונה של עושות סדר. תודה רבה לכם, חברות יקרות, שהגעתם. עד הפעם הבאה. תודה רבה.